בקיצור, קמתי בבוקר, צחצחתי שיניים. אמא הכינה לי סנדוויץ', זרקה. יצאתי, הייתי על שעון, 8:30, גיבלתי. רצתי, ניסיתי לקפוץ טרמפים, ניסיתי, התייאשתי. רצתי, אמרתי שלום לישראל, הוא ענה לי. נכנסתי לכיתה. המורה קראה לי. היא אמרה לי ללכת להביא, אחרתי ונרשמתי. לא נרשמתי. הלכתי לחפש את התפילה. או שלא. הלכתי לבית כנסת. אולי הם שם. נכנסתי לחץ 3 לקחת אוכל. איפה כולם? נכנסתי לחץ 2. הנה כולם. הוצאתי אוכל. כבר אין. הוצאתי תוכנית גיבוי. איפה אני? הנה אני. הרב מיכוש לקח אותי למקום. ישבתי. לא יכולתי יותר. ירדתי למגרש. כולם היו מאולפים. בעצם לא כולם. חממות. עדי! לא! אני עייף, אני רעב ולא למדתי כלום. קיצור, סיימתי חד בכפר. הלוואה שמנה של 20% ריבית לאיזה 100 שנה, תנאים מצוינים למשכנתה נוחה עם קרן לפנסיה ונקודות יציאה. אני לא רוצה לקבל החלטות, לקחת אחריות, להתחשב בנסיבות, לדעת מה אמרו אתמול בחדשות, אנשים קטנים עם בעיות גדולות. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, הבוס על הראש, 2 מכוניות וילדות 3, ועד הבית, משמר השכונה, לריב עם השכנים ולטפל בגינה. לא צריך להחזיק מניות, לקנות חיים זה לא אומר לחיות, ללמוד להתפשר ולעגל פינות, המון מציאות אבל אין חלומות. לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר. כשהכל כבר צפוי וגלוי וידוע ואין יותר סודות, הכל בתוך הריבוע, להיות מכובד, מיושב ורגוע.